נמצא איתנו כאן דוקטור חיים שיין, פעיל בתנועת הליכוד ופעיל ארץ ישראל נאמן. הוא נמצא איתנו כאן יחד עם ראשי סניפים ששותפים איתנו נאמנים לדרך, רחלי סקת בן ארי, יושב ראש סניף הליכוד רעננה, ביחד איתה שותפים איתנו מתי יצחק, יושב ראש סניף ראש העין, ואילן בדני, יושב ראש סניף עוד השרון. אנשים יקרים שצועדים איתנו באמת, באמונה גדולה, בכל הקשיים, שותפים לאורך כל השנים, לכל אורך הפעילות שלנו ביחד בתנועת נחלה, ואני רוצה להזמין את דוקטור חיים שיין בבקשה, לברך. בחג שבועות, תש"ד, 1944, אמא שלי הגיעה עם שבעה אחים ואחיות למחנה הריכוז באושוויץ בירקנאו. מיד כשירדה מרכבת המסע, שישה אחים ואחיות שלה נלקחו מיד למשרפות. אם היו אומרים לאימא שלי ב-1944 שבעוד 4 שנים תהיה ליהודי מדינה, אימא שלי הייתה אומרת זמן הגאולה הגיע. אבא שלי היה במצעד המוות מדכאו. ביד אחת הוא החזיק את דוב שילנסקי וביד השנייה את אבא שלו. אם היו אומרים לאבא שלי שבעוד 100 שנים יהיה ליהודים צבא ויהיו ליהודים טנקים, והבן שלו יהיה קצין בשריון, והנכד יהיה קצין בשריון, אבא שלי היה אומר, את הזמיר הגיע. לסבא שלי בכפר קטן בקרפטים, היה איור של קבר רחל. אם היו אומרים לסבא שלי, שבעוד כמה שנים, הנכדים והנינים שלו, יוכלו להתפלל בקבר רחל ובמערת המכפלה, הוא היה אומר, המשיח כבר כאן. 2000 שנה התפללו יהודים, ותחזנה עינינו בשובך לציון. ולירושלים עירך ברחמים תשוב. ואנחנו זכינו לחיות בימים הגדולים ביותר בהיסטוריה היהודית. לא צדיקים ולא גדולי עולם, אנחנו זוכים לחיות בארץ ישראל שלנו, חלום אבותינו. תסתכלו בספרי הנביאים ותראו שכל הנביאים התנבאו לימים שלנו. עוד תתעי כרמים בערי שומרון, עוד יבנו בתים ביהודה, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים וילדים משחקים ברחובותיה. חלום התגשם. ואתם שיושבים כאן הנציגים המובהקים ביותר של הגשמת החלום. כתוב יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. הגבולות של ארץ ישראל נקבעים לפי המתיישבים ולפי היישובים. אתם אלה שקובעים את גבולותיה של ארץ ישראל. ואני אומר לכם, אנחנו חיים ברגעים גם קשים. יש בארץ כאלה שרוצים להרוס את החלום שלנו, שחלמנו עליו 2000 שנה. אנחנו לא נוותר. חזרנו הביתה אחרי 2000 שנה של גלות, כדי לבנות את ארץ ישראל, כדי לבנות יישובים ברמת ארבל ובחומש ובאביתר. ואני אומר לכם, ארץ ישראל תיבנה בזכותכם. בעוד 40-50 שנה שיכתבו ספרי היסטוריה, אף אחד לא יכתוב על תל אביב ואף אחד לא יכתוב על רמת גן. בכל ספרי ההיסטוריה יכתבו עליכם, על הרב לוינקר זיכרונו לברכה והרבנית וכל המתיישבים ביהודה ושומרון ובכל רחבי ארץ ישראל. ואני מבקש מכם ואני מאחל לכם, תהיו חזקים, כי ההיסטוריה כולה נשענת עליכם. אתם אור הלפיד שמוביל את עם ישראל לנצח נצחים, לגאולה הקרובה במהרה בימינו, אמן ואמן.